עכשיו, לא משנה מה הרכבת שואלת אותנו, אנחנו צריכים להראות לה שהכל בשליטה, אוקיי? אנחנו לא צריכים עזרה מאף אחד, ואנחנו מסתדרים אולי בעצמנו, נכון? כן, ברור. אלון, היא היועצת. היא יכולה להחליט שאנחנו לא מסוגלים לגור לבד, ואז מפה הדרך חזרה לחדר משותף בבית של דודה ציפי מאוד קצרה, אוקיי? אמא. אנחנו גם סיכמנו שלא אמרו שום דבר על המתה, נכון? שולה. תראי את זה רגע. איפה מה? מה זה, מי שלח לך את זה? לא יודע, זה מספר חסוי. תראה בוואטסאפ. וואה. גם שירה קיבלה את זה. גם עידו. גם דניאלה. כולם. את לא קיבלת? לא, לי אין כלום. גם דריה לא קיבלה. רק אני ודריה היחידות... שלא נעלמו אתמול. אז רק מי שנעלם אתמול קיבל את ההודעה הזאת? משהו לא טוב קורה פה, אלון. לא.